שלום לכם, ברוכים הבאים לפעם בחיים. גם הפעם יש לנו שני סיפורים נדירים, סיפורים יוצאי דופן, סיפורים שקרו לאנשים כמונו, שבאמצע שגרת חייהם מצאו את עצמם גיבורים בדרמה אמיתית. הסיפור הראשון מתרחש בעיר העתיקה בירושלים. תהל אלינסון, תושבת הרובע המוסלמי, נמצאת בחודש התשיעי להריונה. היא מרגישה שהלידה מתחילה ומתקשרת למגן דוד אדום להזמין אמבולנס. מה שנראה כעניין שגרתי הופך מהר מאוד למבצע מורכב ודרמטי. זה בעצם ערב תשעה באב. אני תוך כדי מכינה ארוחת צהריים, סעודה מפסקת לפני הצום, ופתאום אני מרגישה ציר מאוד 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 חזק, והתקשרתי לבעלי, ואז אני אומרת לו, זה ממש חזק. כואב לי, ואני ככה נושמת, ופתאום אני פשוט מרגישה צירי לחץ, אבל אני אומרת לעצמי, רגע, זה לא יכול להיות צירי לחץ, צירי לחץ זה בסוף, זה לא חלום, זה באמת, אני באמת מרגישה שאני צריכה ללחוץ. הגיעה הביתה, אני רואה אותה כבר על הספה, נראית חצי מאולפת. ככה מסתכל עליי במבט של הלם, של מה קורה, מה את רוצה, אל תעשי לי את זה. ואמרת לו, רן, תתקשר לאמבולנס שיבוא מהר. אנחנו פתאום מקבלים קריאה. יש יולדת. איפה? ברובע המוסלמי. הרחובות הצרים של הרובע לא מאפשרים לאמבולנס להיכנס. הפתרון היחיד, הזנקת טרקטורון. הליווי קצת התעכב, ופשוט לא חיכינו. רק תאמנו עם המשטרה ועם חברת האבטחה שאנחנו נוסעים, והם יחברו אלינו בהמשך. פתאום קולטת שזהו, לבית חולים אני כבר לא אגיע, זה ככה המחשבה שעוברת בי. חלק מהנסיעה מתבצע נגד כיוון התנועה, המשטרה יוצרת את התנועה, ואנחנו עם הטרקטורון עוברים את הקטע שמרחוב סנט ג'יימס עד הקישלה נגד הכיוון. אני כל 2 דקות כבר מתקשר למד"א לשאול מה קורה עם האמבולנס. קיבלנו הודעה מהמוקד שכנראה יש מצב ללידה. אני אפילו כבר בקושי לעמוד אני יכולה. הגישה לרחוב הזה היא גישה מאוד לא נוחה. סמטאות שיש בהן מדרגות ויש בהן מעברים צרים. אני אומרת לו, רן, אני פשוט מרגישה את הראש למטה, אני מרגישה שזה זה. ולאט לאט זה נראה באמת יותר ויותר רציני. נורא פחדתי שבעלי יצטרך לילד אותי. ועכשיו הייתי מתעלף לפני כן. ואז זה ציר אחד שממש הרגשתי שכבר במד"א התחילו לתת לו הוראות. אומרים לי, תבדוק, אם הראש יוצא, זה רק התפללתי לקדוש ברוך הוא שרק זה לא יקרה. העניינים מסתבכים כשמתברר שלבית עצמו גם הטרקטורון לא יכול להגיע. אנשי צוות מד"א משאירים את הטרקטורון מאחוריהם ורצים לכיוון הבית. אני חושבת שזה לקח להם משהו כמו 20 דקות להגיע, אבל לי זה כבר היה נראה נצח. ממש בדקה 90 אמרו לי, הנה מגיעים, באמת הם הגיעו. המשפט הראשון שלו שאני זוכר שהוא אמר לנו, זה איזה מזל שבאתם, כבר חשבתי שאני צריך לילד אותה בעצמי. אנחנו נכנסים לבית של היולדת, מוצאים יולדת שהיא במצב של קרוב מאוד ללידה. אני יודעת שזה מסוכן ללחוץ לפני, והוא ככה מסתכל עליי, אנחנו חובשים, אנחנו לא מיילדיות, אנחנו לא יודעים. מחכים ואנחנו מתווכחים בינינו לרגע, לחכות ללידה או להתחיל תנועה. לחכות ללידה, להתחיל תנועה. ההחלטה שלי כמי שמרכז את הצוות, להתחיל בתנועה. ואני עוברת לאלונקה שמכניסים אותי לתוך הטרקטורון שהוא ככה סגור מכל הכיוונים, ואנחנו מתחילים לרדת. אנחנו מתחילים בנסיעה, והסמטה היא סמטה מאוד צרה. סמטה שהטרקטור, לפעמים אני צריך אפילו לקפל את המראות כדי לעבור בין שני הצדדים של הסמטה. אנחנו במדרגות. כל מדרגה שאני קופץ, היולדת קופצת. כל מדרגה זה... כל קפיצה, אני שומע אותה ככה צועקת שומע ככה, מרגיש איך שזה מתקדם.
כל ציר אני אומרת ליוסי, אולי רק תעצור בצירים, הרגשתי שזהו, שאני לא אגיע, שאני פשוט מרגישה שזה עוד שנייה. ממש כמה שניות אחר כך אני פתאום מרגישה ציר חזק, ואני ככה אומרת, תעצרו, אני מרגישה שהוא יוצא, אני ככה. ואז אני שומעת אותו, אומר ליוסי, יוסי, תעצור! אני נמצא בדיוק בפוזה כזאת, שאני לא יכול אפילו לפתוח את הדלת כדי לצאת החוצה ולקבל את הלידה. לא ידעתי מה יעשו עכשיו, זאת אומרת, בתוך הטרקטורון הקטן הזה. הלידה אכן מתחילה. טוב, תן לי סדר, בבקשה. תן לי מצבטים, תכין. התינוק מתחיל לצאת, ועוד ציר. יצא בצ'יק. הסיפור של אולי 5 דקות. אני הרגשתי הקלה עצומה, כי הכאבים עם כל הקפיצות, זה בעצם נגמר. התינוק יצא, הוא בידיים שלי, תינוק כחול. אנשי הצוות מגלים כי חבל הטבור נחרח סביב צווארו של התינוק. עכשיו כשהוא בסכנת חיים, כל רגע הוא קריטי. ותינוק אנחנו מחכים שהוא יבכה, זה הסימן שהוא נושם, זה הסימן שהתהליך של הלידה הולך ונשלם בצורה בריאה, והוא לא בוכה. אני זוכרת שמדברים שהוא קצת כחול, שהוא לא נושם טוב, משהו כזה. האמצעים שלנו לטפל בדברים חריגים הם לא גדולים, זה לא חדר לידה. אין לי מושג כמה זמן זה לוקח, כמה זמן אנחנו מחכים. אבל ברגע כזה, כשאנחנו מחכים והאחריות לחיים של התינוק היא בידיים שלנו, אז כל שנייה נראית כמו דקה או כמו שעה. מזל טוב. עד שהתינוק השמיע את יבבת הבכי הראשונה. ואז רווח לנו. בסדר, הנה, נכון, הוא כחול, אבל הוא בוכה, הוא נושם. חבר'ה, להתארגן, לסגור, תכניס את התיקם בו חזרה, אנחנו מתחילים לצאת לדרך. דבר הראשון שאנחנו עושים זה כמובן בקשר להודיע, אנחנו מבקשים טיפול נמרץ, התינוק נראה לנו כחול מדי. כל האזור של שער שכם מלא בסטות, קשה מאוד לטרקטורון כמובן שם במעל החיים. בסך הכל זה לא דרך ארוכה, אבל היא דרך קשה. אני זוכרת מאחד החרכים של האמבולנס, אני רואה שאנחנו עוברים את המצבה של גבריאל הירשברג, זה תלמיד ישיבה שנרצח פה. היה שם בלגן שלם. חוץ מכל הנהיגה יש לי גם את האחריות לשמור את הקשר עין וקשר הכרתי עם היולדת. זוכר שאנחנו שולחים את מג"ב קדימה לפנות לנו את הבסטות בשביל שהטרקטורון יוכל לעבור. בשוק העומד והצפוף, כשהתינוק עדיין במצב קשה, עושים את דרכם הצוות ותאל לכיוון שער שכם. שם ממתינה להם ניידת טיפול נמרץ ילדים. ביום רגיל המרחק בין השוק לשער שכם קצר, אך יום זה רחוק מלהיות יום רגיל. בעלי היה כל הזמן מאחורה, ואני זוכרת שהוא ככה בא וככה פתח קצת ואמר לי מזל טוב. זה הרגשה של הקלה שנמצאים מאחורי דבר כזה. הוא ככה היה כל כך מרוגש ושמח, ואני פשוט הרגשתי תשישות מוחלטת. ירושלים 8 קבל, סיום משימה, מזל טוב, אנחנו בדרכנו חזרה. כל הכבוד לכם. אני אומרת במקום הזה כל פעם, ואני מחסירה פעימה שפה המי שפיר של דביר, זה פה על המדרכה, זה דביר חיים, פה החיים שלו, פה ילד ירושלמי אמיתי. אני צריכה להגיד הרבה תודה לריבונו של עולם על זה שהילד שלנו חי, בריא ושלם ומכל הבחינות. זה ממש נס שבתנאים האלה, ככה עם אנשים שהם לא הכי מיומנים בזה, ברוך השם שזה מה שקרה, שהקדוש ברוך הוא באמת נתן להם את העוז ואת הגבורה ואת ממש נתן ברכה במה שהם עשו, שברוך השם זה יסתיים כמו שזה יסתיים. יום אחד שיספרו לדביר חיים איך הוא יצא לעולם, כשיספרו לו לטרקטורון על הלידה ברחוב, על סכנת החנק, גם הוא יתקשה להאמין שלסיפור הזה יש סוף טוב.